חרדות של הורים. ילדים. כן, לגבי הילדים. אז קודם כל צריך לזכור וחשוב לדעת שילדים זה קר מצוין להשליך עליו את כל העניינים שחשבנו ואנחנו לא מסתדרים עם עצמנו. זה במיוחד מאוד משמעותי כשהילד בבטן, התינוק בבטן, או ישר אחרי שהוא נולד. כיוון שאז אנחנו לא באמת יודעים מה הם חושבים או רוצים או מרגישים, אז אנחנו משליכים עליהם כל מיני דברים. זה נורא שכיח לראות בני זוג מתווכחים. היא אומרת הוא רעב, הוא אומר לא הוא עייף. כאילו... ובין השאר אנחנו משליכים כמובן גם חרדות. במובן הזה יש כל מיני סיבות להורים לדאוג בגלל הילדים, באמת יש הרבה סיבות, אבל אחת מהן זה עניין של השליטה. כי אנחנו חווים את הילד כאיזושהי שלוחה שלנו. בהתחלה זה נורא חזק, הוא ממש חלק מאיתנו אצל אנשים, מחזיקות אותו והוא מתחבר אלינו פיזית, התינוק, וממש שלוחה שלנו. זו שלוחה שלנו שאין לנו בה שליטה, בכלל. זה כמו רגל שאנחנו לא שולטים בה. ואז לאט לאט, במקום הזה שאנחנו רוצים מאוד שליטה, אבל אין לנו שליטה, מתפתחות כל מיני מחשבות, והרבה פעמים באמת זה פחדים וחרדות. אז בעצם, אנחנו דיברנו מלא פעמים על איך חרדות נראות, ולפני שאני אזכיר את זה עוד פעם, איך הן נראות והדאגות האלה, בכל שלב החרדות נראות קצת אחרת, אבל הרבה פעמים זה משהו מאוד דומה. זאת אומרת, בשלב של ההיריון, אז חושבים מה יהיה באולטרסאונד ובאולטרסאונד היה, זה עוד סנטימטר כתב, אז מה זה מוימר, ומה זה יכול להיות, וזה בטח מסוכן, ונעשה עוד בדיקה, ועוד בדיקה, ועוד בדיקה. בגיל יותר מאוחר זה קשור להאכלות וסייקל של שינה, כמחזור שינה עירות, אחרי זה בגן, מה קורה בגן, אחרי זה בבית ספר לא מסתדר, אחרי זה בתיכון, וכשהוא גד, כאילו זה לא נגמר אף פעם, וזה בעצם... מה מבין הדברים האלה הוא הגיוני בגדר הסביר? כי דאגה בסיסית צריך שתהיה, לא? נכון. אני חושב שתחשבו על זה כמו ההבדל בין לחצות כביש לבין לדאוג לילד. לחצות כביש זה דבר מסוכן, אפילו הוא מסוכן מאוד. נכון. זה לא שאנחנו לא דואגים, אנחנו דואגים באיזשהו מקום פה, כתוצאה אנחנו זהירים, אנחנו עוברים בזהירות, מסתכלים ממנה ושמאלה, לא מתפרצים לכביש. יפה. ועם הילדים זה לא ככה, כאילו, סך הכל הסיכון הוא פחות גדול, וזה תוכן, ותוכן, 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 ותמיד רצים הסיפורים על זאת שבהיריון היה לה משהו כזה וכזה שהלך לו טוב. נכון. וזה הילד שהלך לגן וקרא לו ככה. והילד שבבית ספר המורה אמרה... וזה מיעוט הדברים, ברוב המקרים הסיפורים זה הילד הלך לגן ולא קרא כן, את הסיפורים הטובים לא מדברים, זה כמו מהדורת החדשות. נכון. אנחנו שומעים רק את הרע, לא מדברים את ה... לא זה לא מעניין. 999 ילדים הלכו לגן ולא קרה להם שום דבר. אבל אחד הלך לגן וקרה לו משהו לא בסדר. וזה מאוד מזין לנו את הפחד ואת ה... ואני חוזר כך לאיך זה נראה. אנחנו הרבה פעמים מדברים על עומס מחשבתי. אוקיי. Okay. עוד מחשבה ועוד מחשבה ועוד תרדה שלא נותנת לנו מנוח. בדיוק ככה זה נראה. חושבים על זה, חושבים על זה, חושבים על זה, וזה לא עוזב אותנו. מה הנזק שזה עושה לילד? כי בטוח שזה עושה איזשהו נזק. כמה דברים. אחד, זה מלמד אותו להיות חרדתי בעצמו. אנחנו כן יודעים ש... זה נורא מעניין שזה מחקר שדווקא הורים שמתמודדים יפה עם החרדות שלהם, אז הילדים יוצאים יותר שקטים, אבל הורים שלא מתמודדים עם החרדות, אנחנו מלמדים, הם מסתכלים עלינו. הם רואים והם לומדים, צריך לדאוג, צריך לדאוג, צריך לדאוג. הם גם לומדים שלדאוג זה חלק מהקשר. אם אני אמא מודאגת, סימן שאני אמא טובה, מה ש... ממש לא נכון. זאת אומרת, אני אמא יכולה להיות מצוינת ולדאוג ולהיות זהירה. ובמובן הזה אני חושב שצריך לארגן את הבית ואת המשפחה, אם יש דאגות כאלה, לארגן את הבית והמשפחה בשביל קצת להקל. Okay. אז כאילו הטיפים שלנו שאנחנו okay. ככה קבוע ניתן. קודם כל לזכור ש... זאת אומרת, לדאוג, לא לדאוג זה לא להזניח את הילד. יש בעיה, תיקחו אותו פעם אחת לרופא, לא צריך מיליון פעמים. אחד. שתיים, לזכור שכל הדברים האלה מעלים הרבה בעיות בקשר הזוגי. כי כשאנחנו מתוסכלים עם הילד, אז זה יוצא לנו בזוגיות. צריך להוציא את זה מהזוגיות, להישאר קצת אצלנו, לנשום, להבין מה קורה לנו. זאת אומרת, להוציא את זה מהזוגיות, זה דבר שני. דבר שלישי, להיעזר בזוגיות. כי אם יש צד אחד שפוי... כן, אני חושב שהם שפויים, אחד יותר רגוע. וברוב המקרים, אגב, אחד יותר רגוע במשהו אחד, והשני יותר רגוע במשהו אחר. אז להתאזן אחד בדיוק, עם השני, לשאוב אחד מהשני. היא דואגת על כסף, הוא דואג על בריאות, אז הם מאזנים אחד את השני. אבל להשתמש בזה, זאת אומרת, לא להישאר תחון, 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 ולא עושים זה כלום. נכון. לדבר בערב, תקשיב, אני מודאגת, ונחשוב מה עושים ואיך, אולי אתה יכול להרגיע אותי ואיך. הצעה שוב נתתי בעבר, ואני חושב שעכשיו היא מאוד מאוד חשובה,
כשמתאגדים כמה אנשים חרדתיים ביחד, זה לא מתכון מוצלח. זאת אומרת, אם את מודאגת, אל תרימי טלפון להורה הכי מודאג בגן, ותגידי לו, תגיד, מה אתה חושב על זה, ואתם מתחילים ביחד לטחון את השעה. לא, דווקא תרימי טלפון להורה הפחות מודאג. להקיף את עצמך, אותך ואותך באנשים שחיים בפרופורציות. גם כן, וגם לדעת למי להתקשר. כן, ברור. גם בתוך בני המשפחה, כי תקשרו למישהו, יש לו פרופורציות, תקשרו למישהו שיחשו אתכם לסרטים האלה. כמובן, הרבה פעמים אני מבקש לנשום, עשינו פעם הרפאיות, מכנסות הרפאיות, מדיטציות וכולי, יוגות, תמיד טוב ותמיד עוזר. ואם זה לא עוזר, לכו לטיפול. ואם זה לא עוזר וזה מוגזם מדי, אז תבואו ונעזור לכם. כן, כי האמת שברור שאם בן אדם סובל מחרדות, מדברים שלא בחיים, זה בטח גם יהיה לו יותר חרדות שקשורות לילדים. כן, וזה גם קשור לביטחון עצמי, ולכל מיני, זה כל מיני סיבות, ולערך עצמי, מלא דברים. אז אנחנו נמשיך ונדבר עוד ועוד ועוד על חרדות כנראה, חברנו הטוב. תודה רבה. תודה רבה. אילן טל, קרין.